הפחים הכתומים נפרסים בעשור האחרון בארץ מכוח חוק האריזות. חוק האריזות זה חוק שבו המחוקק ביקש לטפל בפסולת האריזות במקום להטמין אותן ולזהם, להטיל את האחריות למימון של האיסוף של הפסולת הזאת ולמחזור שלה על חשבון היצרנים והיבואנים שהפסולת הזאת נוצרת מהמוצרים שלהם. יש לחוק הזה גם יתרון סביבתי וגם יתרון כלכלי, כי כשאנחנו מפרידים פסולת לפח הכתום ולתשתית יהודית אחרת, אנחנו מפנים מקום מהפח הירוק. הפח הירוק מפונה על חשבון הארנונה שלנו. הפח הכתום והתשתית היהודית מפונה על חשבון היצרנים והיבואנים. ככה אנחנו מפנים ממון לפעולות נוספות ברשות המקומית. אז אולי נפסיק לדבר ונתחיל עם מחזר? מה זורקים לפח הכתום? אריזות של חלב, של מיץ, של קוסמטיקה, קופסאות שימורים, לקרטוניות נזרוק קרטונים, לפח הכחול, נייר, ואריזות קרטון רך כמו קרטון של ביצים למשל, או קורנפלקס. מה נזרוק למחזורית? מכלים גדולים מפלסטיק. ומה נעשה עם פסולת אלקטרונית? פסולת אלקטרונית צריכים לזרוק לתשתית היהודית שקבעה הרשות. אתם יכולים להתעדכן באתרי האינטרנט, גם של תאגידי המחזור וגם של הרשויות המקומיות.